ברוכים הבאים לאחד המקומות הכי אייקוניים ומרשימים בעולם, מישור גיזה, ביתן של הפירמידות הגדולות ושל הספינקס המפואר. בזמן שאנחנו חוקרים את הנוף העתיק הזה, נקדיש רגע להעריך את הגדולה וההיסטוריה שסובבת אותנו. נתחיל לדבר על הפירמידות עצמם. כאן בגיזה יש 3 פירמידות עיקריות, כל אחת נבנתה כקבר לפרעון שונה. הגדולה והידועה ביותר היא הפירמידה הגדולה, הידועה גם כפירמידת חאופס, עם גובה מרשים של 146 מטרים כשהיא נבנתה. היא הייתה המבנה הגבוה ביותר שבנה האדם בעולם במשך יותר מ-3,800 שנה. כיום היא נמוכה מעט בגלל שאול, אך היא עדיין פלאה נדסה. היא נבנתה מיותר מ2 מיליון קוביות אבן גיר וגרנית, כל אחת שוקלת מספר טון, ועדיין זה מסתורין כיצד הצליחו המצרים העתיקים לבנות אותה בדיוק כזה לפני יותר מ400 שנה. הפירמידה השנייה, שנמצאת דרום-מערבית לפירמידת חאופס, שייכת לבנו של חאופס, הפרעון חפרה. למרות שנראית גבוהה יותר, זה נובע למעשה מהמיקום שלה על קרקע מעט גבוהה יותר. פירמידת חפרה גם היא מרשימה, במיוחד עם חלק מהכיסויים מאבן גיר המקוריים שנראים עדיין על גבי הפירמידה, נותנים לנו הצצה כיצד יכלו להיראות הפירמידות בשיאן. זוהרות לבנות, משקפות את השמש הזוהרת של מצרים. השלישית והקטנה ביותר מבין 3 הפירמידות היא פירמידת מייקרינוס. נבנתה לראשון של חפרה בגובה כ65 מטרים. למרות שהיא קטנה בהרבה מהאחרות, היא לא פחות מרשימה. פירמידת מייקרינוס עשויה משילוב של אבן גיר וגרנית, עם קוביות הגרנית של הבסיס עדיין נראות, מה שמראה את החומרים היוקרתיים ששימשו למנוחת הפרעון האחרון. כעת נעבור לספינקס הגדול, אחד האנדרטאות המסתוריות והנפלאות ביותר של מצרים העתיקה. הספינקס הוא פסל קולוסלי מאבן גיר, עם גוף של אריה וראש של אדם, שנחשב לייצוג של הפרעון חפרה. באורך של 79 מטרים וגובה של 20 מטרים, הוא אחד מהפסלים המונוליטיים הגדולים ביותר בעולם. הספינקס נועד לסמל את העוז והחוכמה, מגן על מישור גיזה ועל הקברים של הפרעונים. לאורך השנים, הספינקס נחלש מהשפעת הרוח והחול, אך הוא עדיין שומר על נוחותו החזקה. יש אגדה מרתקת סביב הספינקס. אומרים שנסיך צעיר, תותמוס הרביעי, נרדם בצל הספינקס וחלם שהספינקס מבטיח לו את הכתר אם יסלק את החול מסביבו. הוא עשה זאת, ולפי האגדה, תותמוס הפך לפרעון, והשאיר כתובת בין רגלי הספינקס היא ידועה כסטלת החלום. עכשיו, בעודנו עומדים בצל של מבנים עתיקים אלו, קחו רגע לדמיין את החיים התוססים ששטפו את האזור הזה בתקופת הפרעונים. אלפי עובדים, אמנים ומהנדסים עבדו לבניית הפירמידות, להעברת אבנים, לפיסול הירוגליפים מורכבים ולביצוע טקסים קדושים. מישור גיזה לא היה רק אתר קבורה, אלא מקום תוסס, מחובר לכוח הדתי והפוליטי של מצרים העתיקה. המתחם כולו של הפירמידות והספינקס מדבר על היכולת המרשימה של מצרים העתיקה בארכיטקטורה, אסטרונומיה והנדסה. הפירמידות היו מיושר עם כיווני מצפן בדיוק, והשיטות הבנייה שנעשו כדי ליצור מבנים כאלה מדויקים, הפתיעו את החוקרים במשך מאות שנים. היום, מישור גיזה הוא אתר מורשת עולמית של אונסקו, ומושך מיליוני מבקרים כל שנה מכל רחבי העולם. בזמן שאנחנו חוקרים את האתר הזה, אנחנו עושים מסע בזמן, חושפים אחד מהמורשת הגדולה ביותר של הציביליזציה האנושית. העריצו את הגדולה של פלאים עתיקים אלו, וחשבו על המסתורין שהם עדיין שומרים, מסתורין שממשיך לשבות אותנו ולהוות מקור השראה גם היום. כשנסיים את הביקור שלנו, אני ממליץ לכם לחקור את האזור הסובב, אולי לבקר במוזיאון הסירה השמשית הסמוך, המארח את הסירה הטקסית של הפרעון חאופס, או פשוט ליהנות מהנוף המרשים של הפירמידות על רקע המדבר. בין אם אתם חובבי היסטוריה, אדריכלות, או פשוט מושכים אתכם הקסם של מצרים העתיקה, מישור גיזה לעולם אינו נכשל להותיר רושם מתמשך. תודה שהצטרפתם אליי למסע הזה דרך הזמן.